הקמתי את הגלריה לזכרם של הוריי, ניצולי שואה מהונגריה, אחרי מותם, בחצר הביתי, בתוך הרפת, ומכאן אני פועלת. יוצרת פה בחומרים שונים, בפיסול, ברקמה, בצילום. אני מבטאת על ידי צבעים שמחים לכאורה את הכאב שבי, ונותן לי ביטוי לשחרור ותקווה. לאחר מותה של אמי, נסעתי למסע שורשים. הייתי בגרמניה ואוסטריה, והבאתי משם קריסטלים ששימשו אותי ביצירה הזו. זאת הדמות שלי מילדות, ואני קרועה ושסועה. עשייה, ציונות, אהבה, קשר, טראומה, כאב, עצב, זהות. הקמנו תערוכה שנקראת מתוך המגירה לזכר אמי, הייתה בוגרת אושוויץ, וגולנו את סיפורה ואת סיפור חיי וביתי, והצגנו שאלות של זהות ומשפחה ואימהות וטראומה שעברה משפחה, ולבסוף הגיעה התקווה, הנכדה החמודה שירה. מישהו שאל אותי פעם, מה זאת ציונות בעיניי? אמרתי, ציונות זה עשייה. לקום כל בוקר ולעשות. ואני עושה את זה ביצירה. אני פותחת את המקום לאומנים בתערוכות יחיד והן בתערוכות קבוצתיות. זה מסס חיי. המקום יוכר, ואנשים מקרוב או מרחוק יבואו ויחוו. זה יעשה להם תנועת נפש ברגע שהם נכנסים לכאן. נושמת. נפש. חיה.